זה להיות משוכנע גם. שמה? אבל מה זה נתינת אמון? הזדהות. אה? הזדהות עם רשות. העברת אחריות. הזדהות? מה זאת אומרת להזדהות? מתיח בו את... למה? אתה יכול לתת... מה? לראות אותו כהנים. לא בהכרח. שהוא דובר אמת. למה לא בהכרח? כי נגיד, יכול להיות שאתה לא נותן אמון בעצמך בכלל. אתה לא נותן אמון בעצמך ואתה נותן אמון במישהו אחר. אז לא כל, מה המהות של נתינת אמון? נו, אתה אמור לדעת. מה זה מילה אמון? מלשון מה זה? אמונה. אוקיי, מה זה אמונה נגיד? זה מחויב. רגע, אוקיי, המילה אמון זה רק מלשון אמונה? אולי יש עוד... אמת. עוד זה, יפה. אמון זה מלשון אמן. אמן זה אמת, נכון? יפה, לתת אמון זה בעצם עד כמה אתה חושב שהדברים שהבן אדם השני... כן, תשתיק אותו שם. עד כמה אתה חושב שה... אמן זה אמת? כן. אמן זה אמת. עכשיו, השאלה היא, עד כמה אתה חושב שהדברים שאמרו לך הם מחויבים? לתת אמון במישהו, זה בעצם לחשוב שמה שהוא אומר לך זה מחויב. זה המהות של אמון. אוקיי, זה הבנו? קודם כל, אז לתת אמון, פירושו, לחשוב שמה שאמרו לך זה מחויב. אתה איתנו? אוקיי, עד כאן הבנת? כן. יפה, זאת אומרת, לא במילים אחרות עכשיו, אם אתה חושב שמה שהבן אדם שאני אומר לך זה מחויב, ממילא אתה יכול לגזור מזה שאתה יכול לסמוך על מה שהוא אומר, ומזה אתה כבר יכול כאילו מלא פרמטרים להוציא. אבל לתת אמון זה אני מאמין, כאילו אתה מאמין, אתה חושב שמה שאומרים לך זה אמת. עכשיו, איך זה מתחבר למה שהוא אמר? שבגדול, אם יש מישהו שאתה חושב שמה שהוא אומר לך זה לא אמת, אז ממילא אתה לא יכול לסמוך עליו שהוא לא יפגע בך, כי מי שרצה לפגוע בך הוא כנראה ישקר אותך כדי לפגוע בך. אז לתת אמון זה כאילו לחשוב מחויב שאני לא רוצה שיפגעו בי, אז אני מאמין שהוא לא ירצה לפגוע בי. זאת אומרת, יש קשר בין זה שאתה סומך על זה, שאתה בן אדם לא יפגע בך, לבין זה שאתה חושב שהדברים שלו מחויבים. כי הרבה פעמים בן אדם שפוגע בך, הוא יעשה את זה בצורה של שקר. עכשיו, אז אתה אומר, אני לא נותן בו אמון, כאילו אולי הוא אומר לי משהו, אבל הוא משקר אותי והוא נסה לפגוע בי. לעומת זאת, בן אדם אחר, אתה אומר, לא, אם הוא אמר לי, אני נותן בו אמון, במובן של, כאילו, אם משהו אומר לי זה מחויב, אז אם הוא אמר לי שהוא לא יפגע בי, אז כנראה שהוא לא יפגע בי. אתם הבנתם את החיבור בין מה אתה נתן? זה שני דברים שונים. כן, אבל איך הנתינת אמון, בהיבט הכללי של לחשוב שמה שאומרים לך זה מחויב, איך מזה אנחנו גוזרים את התחושה של אני נותן בו אמון במובן של אני מאמין שהוא לא יפגע בי, איך, מה הקשר? שאם הוא אומר שהוא לא יפגע בך, אז אתה מאמין לו. אתה גם יכול לתת לו אמון והוא יגיד, אני כן יפגע בך, ואז זרן אתה נותן לו אמון שהוא יעשה את זה. בדיוק, זאת אומרת, בשונה מישהו אחר שאתה לא נותן בו אמון, שאז הוא יכול להגיד לך, אני לא יפגע בך, אבל אתה לא נותן בו אמון, כי אתה אומר, אולי הוא משקר. אוקיי? עכשיו, או במילים אחרות בעצם, אם אתה רוצה, אתה מספק למישהו סחורה, נגיד, והוא נותן בך אמון. בהתחלה הוא נותן בך אמון. עכשיו, איזה אמון הוא נותן לך? למה הוא נותן בך אמון בהתחלה? כי אין לו ברירה. עכשיו, גם כי אין לו ברירה, כי אם הוא לא ייתן בך אמון, אז הוא לא יכול לעבוד איתך, והוא לא יכול לתת אמון באף אחד, בגדול. אבל דבר שני, כי אתה גם חתום על איזה חוזה או משהו, כי כנראה הוא חתים אותך על איזה חוזה. או שהוא מבין שלא כדאי להסתכן. אבל זה סוג, אבל האמון הזה הוא סוג של אמונה. עכשיו, אמונה נבנית גם מתוך הרגל. זאת אומרת, אם אתה כל יום תבוא בוקר ותספק סחורה למישהו, המוח שלו בסוף מתחיל לחשוב שזה מחויב. כמו שאתה מאמין שמחר השמש תזרח, אם כל יום אתה תעשה פעולה מסוימת, המוח כאילו יגיד כנראה שזה יקרה. אוקיי? או במילים אחרות, הלקוח נותן אמון בספק, לצורך העניין במקרה הספציפי הזה, נותן אמון, זאת אומרת, הוא חושב שמה שאמרו לו שיקרה, יקרה, שזה מחויב שזה יקרה. זה הכוונה נותן אמון. עכשיו יש, עכשיו אמון, כמו כל דבר, זה דבר שנבנה. כי בסופו של דבר זה אמונה. עכשיו, זה לא מבוסס פה על דברים שמחויבים מצד השכל. זאת אומרת, מה יכול, אם נגיד אמון נפגע, נגיד שאמון נפגע, מה אפשר לעשות אם אמון נפגע? אפשר לעשות אולי שיטה שהיא תהיה מבוססת על משהו שהוא לא כרוך באמון, משהו שהוא יותר מחויב מאמונה כללית. זאת אומרת, לא יצויר, נגיד שאתה אומר למישהו, נגיד שמישהו מאמין שתספק לו סחורה, ברגע שסיפקת לו את הסחורה,
אז הוא כבר לא נותן בך אמון שתספר את הסחורה, כי זה מחויב שסיפקת את הסחורה. הוא רואה בעיניים שיש סחורה, נכון? סתרת בתיאוריה, אם מישהו אומר, אני לא נותן בך אמון, אז לא תמיד הפתרון, אני מדבר אופן כלי, לא תמיד הפתרון הוא לגרום לו להאמין בך, לפעמים לגרום לו לא להצטרך להאמין בך. לקחת את הדבר שאתה רוצה שהוא יאמין בך, ולהפוך את זה ליותר מחויב בעיניו, לא במובן של שיותר יאמין, אלא במובן שהוא לא יצטרך להאמין. תגיד לו, מה אתה רוצה? אתה רוצה להאמין שאני אשלם לך? אני אשלם לך מראש. לדוגמה. אוקיי, עכשיו, במקרה הספציפי שלך, שם זה לא אפשרי. עכשיו, בנושא הספציפי הזה, נגיד שאתה מספק למישהו סחורה, אוקיי, ונגיד, הייתה סוג של הפרת אמון. מה זה הפרת אמון? שנגיד, הוא אמר לך, אני רוצה 10 קילו, ובאת לו 9. עכשיו, זה סוג של הפרת אמון. למה הפרת אמון? כי הוא מתחייב ללקוחות שלו למשהו מסוים, והוא שמח עליך שתן לו 10, נתת לו 9. עכשיו, מה האמת? עכשיו, מה האמת? שאמון נבנה מהרבה פרמטרים. זאת אומרת, אמון, נגיד, מול בן אדם כזה, הוא לא נבנה רק על בסיס אם הבאת לו או לא הבאת לו, הוא נבנה גם על עוד שאר הפרמטרים. זאת אומרת, לדוגמה, עכשיו בוא ננסה את זה יותר נרחיב. נגיד שאתה תבוא בבוקר ואתה תגיד לו בוקר טוב, איך המוח עובד? אני אסביר איך המוח עובד. נגיד שאתה תבוא בבוקר, תגיד לו בוקר טוב. ועכשיו, אם כשאתה תגיד לו בוקר טוב זה יעשה לו טוב, אז עכשיו אם הוא לא ייתן, אז זה עצמו יגרום לו לתת בך אמון. למה זה יגרום לו לתת בך אמון? כי אם אתה תגיד לו בוקר טוב, והוא כאילו לא ייתן בך אמון, זה בעצם אומר שהוא חווה אותך כבן אדם זר. אם הוא חווה אותך כבן אדם זר, אז הוא בעצם מאבד מהערך של הקרבה שהוא מקבל כשאתה אומר לו בוקר טוב. אתה כאילו יכול ליצור אינטרס לבן אדם השני לתת בך אמון. למה? אז אני מסביר עוד פעם. לדוגמה, נגיד שאתה אומר לו בוקר טוב, אתה נחמד אליו, עכשיו, מה הוא, ואז אתה נותן לו תחושה של קרבה. עכשיו, אם הוא יגיד לו, בן אדם הזה אני לא מכיר אותו, לא יודע מי בכלל. נגיד, אתה תלך ברחוב, סתם מישהו ברחוב אומר לך בוקר טוב. אין לזה הרבה משמעות, אבל אין מישהו שאתה מכיר אומר לך בוקר טוב, יש לזה יותר משמעות, כי זה כאילו יותר תחושה של קרבה. עכשיו, שני אנשים אמרו לך בוקר טוב, בוקר טוב זה קרבה, אבל איפה אתה יותר מרגיש קרבה? כשבן אדם זר או בן אדם קרוב? כשבן אדם קרוב. זאת אומרת, שהאינטרס שלו לחשוב שאתה בן אדם קרוב אליו. עכשיו, במי אתה בדרך כלל תיתן יותר אמון? בעצמך, בבן אדם שיותר קרוב אליך. למה? כי הבן אדם שאתה הכי מאמין לו בעולם, בדיפולט, בברירת מחדל, זה לעצמך. אוקיי, אתה בדרך כלל מאמין לעצמך. למה? כי אתה חושב שאתה לא תרמה את עצמך. לפחות על עצמך אתה יכול לדעת אם אתה מרמה את עצמך או לא. אוקיי, אז עכשיו, אז אם בן אדם קרוב אליך יותר, אתה יותר תיתן בו אמון. כי אתה יותר חושב שהוא זה אתה. עכשיו, זה בעצם מביא אותנו למצב שאם אתה תהיה נחמד אליו, אז הוא בעצם האינטרס שלו להרגיש שאתה קרוב אליו, אז האינטרס שלו לתת בך אמון, כי אם נגיד אני לא מאמין לך, שזה בעצם מילים יכולות להגיד, אתה בן אדם זר, אם אתה בן אדם זר, אז הוא כבר לא יכול לנות משאר הדברים. מה עכשיו בעצם הסברתי? שנגיד שאתה רוצה לגרום לאותו בן אדם לתת בך אמון, את האמון אתה יכול לבנות מסביב, לא רק דרך, לא רק ברמה הטכנית של טוב, מעכשיו אני אתחיל לתת לו סחורה ואני אתנצל ודברים כאלה, זה לא רק על הממד הזה. אתה צריך בגדול לגרום לו להרגיש יותר קרבה אישית. אם לדוגמה, נגיד, שהוא אומר לך, למה לא הבאת לי 10 קילו, התחייבת לי ל-10, למה הבאת לי 9? אם נגיד, אתה תגלה אמפתיה כלפיו. אם אתה נגיד ישר תתגונן, תקשיב, אתה לא הבנת את הטעות, זה סיפורים ועניינים. אם אתה נגיד תדבר אליו כמו לבן אדם זר, אם הוא ירגיש שאתה בן אדם זר, שאתה לא מבין אותו, אז הוא יגיד, זה בן אדם זר, איך אני יכול לתת בו אמון? אבל אם נגיד שהוא מתלונן, אתה תגלה אמפתיה, תראה, אני מבין אותך, נכון, אתה צודק, מה קרה, מה היית צריך, למה היית צריך 10? אתה יודע, דובב אותו, כאילו שהוא ירגיש, כן, שאתה מזדהה איתו, אז הוא יגיד, בוא'נה, בן אדם הזה מתענן בי, כנראה, מאמין, שהוא קרוב אליו, שאתה קרוב אליו, אז אם אתה תגיד לו, תקשיב, הייתה טעות או משהו, אז הוא ייתן בך יותר אמון, מאשר אם נגיד, לא גילית כלפיו אמפתיה. אתם מבינים, כאילו אותה סיטואציה, אם נגיד גילית כלפיו אמפתיה, שידרת לו שאתה זה הוא, אם שידרת לו שאתה זה הוא, אז הוא יותר ייתן בך אמון, מטבע הדברים. מה אני בעצם מנסה לומר לך לשאלתך? שאם אתה חושב שאמון נבנה רק על בסיס הדבר הספציפי, כאילו אם השמש, אם נגיד כל יום ירד גשם, אז יש לך אמון שירד גשם, אם יום אחד הפסיק, אז האמון שלך מתערער,
אז אם אתה חושב שכאילו שבסופו של דבר הבן אדם בונה את האמון שלו רק על בסיס המבחן התוצאה הסופית של הדבר הספציפי, אז זה לא באמת ככה. כי אמון נבנה על כמה בסיסים, גם על הבסיס של כמה הוא חושב שהגיוני שתפשל, גם על הבסיס של כמה עד עכשיו אתה עמדת בהסכם, עד כמה עמדת בהסכם, וככל שזה יותר פעמים עמדת בהסכם, אז במוח שלו יש לו, הוא מתחיל להאמין, הוא מתרגל לחשוב שזה קרה, אבל גם עוד דברים מסביב. ואתי באופן יחסי הוא ירגיש את הבנם קרוב אליו, אז הוא ממילא ייתן בך יותר אמון. אתה הבנת? כן, של נקודה. כן. עכשיו, נגיד קרה מקרה שיכול לגרום להפרת האמון, נגיד טעות כזאת מכוונת או לא מכוונת, טעות מכוונת או לא מכוונת, עכשיו... אם זה טעות, איך זה יכול להיות מכוון? לא, כוונה, כאילו היה חסר נגיד בסחורה. עכשיו, אז אפשרות אחת זה שבאירוע עצמו הוא יפרש את זה כטעות לא מכוונת וכדומה. הוא יפרש את זה לא לרע. עכשיו, אז אני עכשיו הבנתי שכאילו אם לפרש את זה לטובה או לרע, זה תלוי בכל מיני דברים, נכון? בכל מיני גורמים. מה זאת אומרת לטובה או לרע? או למשהו לא... זאת אומרת, האם בעצם כל פעם שאתם נוכלים לסחורה החסירו לי במכוון או... רק אני בספרתי, כאילו מצא לך לחשוד. או שהוא יגיד, לא, זה בית הטעות. לא, אבל אני מדבר, עכשיו, זה נקודה אחת. אני מדבר על נקודה אחרת, נוספת, שנגיד שהוא פירש את זה ש... שבעצם כנראה הוא מרגיש שנשבר האימון, זאת אומרת, הוא באמת חושד בהם, חושד בספר. עכשיו, השאלה שלי... השאלה היא גם כמה נזק נגרם לו. כי אם נגרם לו נזק גדול, אז הוא יותר לחשוד. לא, אבל בהנחה שהוא חשד... אתה הבנת מה אני אמרתי? כן. השאלה גם כמה נזק נגרם. אם נגרם לנזק גדול, אז בעצם המוח שלו נכנסה למחשבה שאומרת, זה, הבן אדם הזה עושה לי רע. אז הבן אדם הזה עושה לי רע, ממילא זה סוג של הפרת אמון, ממילא הוא גם מרגיש רחוק. כן, אבל אני רוצה לנקודה מסוימת. אתה הבנת אותי? בערך. מסביר לך שזה גם תלוי בזה, תלוי גם כמה נזק נגרם לו. נכון. אם אתה תתחייב לבן אדם משהו ולא תעמוד במילה שלך ונגרם לו הרבה נזק, נכון. הרבה יותר תהיה הפרת אמון מאשר אם אתה לא תעמוד במילה שלך ולא נגרם לו הרבה נזק. נכון, וגם רכיב. כי הפרת אמון, זה, כי הנזק בעצם צרב לו במוח מחשבה שאומרת, הוא עשה לי רע. הוא עשה לי רע זה בעצם במילים אחרות, הוא זר, הוא רחוק, אני לא יכול לתת בו אמון. זהו. אוקיי, אז תמשיך. עכשיו, אם את האירוע הזה... עכשיו, האם אתה לא עושה מניפולציה? כשאתה אומר, הוא חושב שיש פה הפרת אמון רצינית. זה מה שאמרת, נכון? לא משנה איזה רמה. זה מה שהוא אומר או זה מה שהוא חושב? אולי הוא חושב שאתה טעות אנוש והוא רק רוצה להוציא פיצוי, אז הוא אומר, אתה הפרת אמון בסיפורים. לא, אפשר... למה אתה מניח כבר שהוא הפר אמון? למה אתה מניח? אולי הוא רק רצה להוציא כסף. רצה להוציא פיצוי, רצה משהו. לא, לא יודע שאתה אומר. לא, אבל אתה נגיד שתפס אותו שבאמת משקר, נגיד דוגמה. שיקר? אותה? אותה, שיקר. עובדתית, מה האם? ואם הוא רצח אותו, מה קרה? מה זה אם? מה היה באמת? אנחנו דברים מקרה תיאורטי? לא, מקרה. לא, יפה. אז מה היה? שהוא תפס אותו משקר? שהוא שיקר לו? אמר לה, ברע בעיניים, הכניס לו 9 ארגזים, אמר לו, הכנסתי 10? ברמה כזאת? זה שקר במזיד שאין מה לדון לקו זכות? מה האמת? בוא נגיד שאמרו לו יש לך 100 ארגזים, והיה 99. עדיין זה שקר, אבל עדיין זה לא שקר במזיד, כי יכול להיות שחשבו שיש 100, אמרו לו 100, היה 99, זה לא... תלוי כמה הוא חושב, מה הסיכוי שמישהו ניסה לרמות אותו, ומה הסיכוי שזה טעות אנוש. מה האמת? שככל שהוא יחשוב יותר שמחויב יותר שניסו לרמות אותו, ככה ממילא יהיה פחות אמון. זאת האמת. כי אז הוא אומר, זה במזיד שיקר אותי, אז יש פחות אמון. כן, אבל אני שואל על הסיטואציה הבאה, שמסיבה כזאת או אחרת, פעם אחת באמת, נגיד, הוא חושב שרימה אותו פעם אחת. שפעם אחת רימה אותו. הוא חושב שרימה אותו? כן. למה שהוא חושב שרימה אותו? איך אתה יודע שהוא חושב שרימה אותו?
המעבר, נגיד משהו מעבר, שהוא כבר חושב שרימו אותו במזיד, ברימה אותו בטעות או במזיד. מה זה רימה אותו? בקטע של רצה לעשות כסף על חשבונו או בתור בשוגג? בשוגג. זה לא רימה אותו, לא אומרים רימה אותו, אומרים את האוטו, לא אומרים רימה אותו, תדייק. כן, בסדר. מה בסדר? זה שונה. הוא חושב שהוא מרמה אותי או הוא מטעה אותי, זה שניים שונים. נגיד היה חסר? כמו אבל יאללה. אתה מרוכז? כן. קראת שאמרתי שיש הבדל. כן, אבל יש פה סיטואציות שאתה יכול להכניס אותם לפה, להכניס אותם לפה. מה אתה חושב שהוא חושב? שרימו אותו או שהטעו אותו? אולי הטעו אותו. אז זה שונה. מה לא יודע? אז תגיד לא יודע, באמצע. לא יודע. אז תגיד לא יודע, אל תגיד הוא חושב שרימו אותו. אני גם דן במישור העקרוני. איך שהוא ככה, איך שהוא ככה. אז נגיד שהוא חושב שרימו אותו. נגיד שהוא חושב שרימו אותו. רימו אותו זה בכוונת זדון, שמישהו בא כדי לרמות אותו. רוב הסיכויים שאם הוא חושב שרימו אותו, אז הוא מפסיק לעבוד עם הספק הזה, אלא אם כן אין לו ברירה. או אני, שנגיד, הוא אמר לי מידע שבוי, כאילו. מי אמר לך מידע שבוי? בן אדם מסוים, או שאני רואה שהוא אומר דברים לא מדויקים. שנייה, שאתה אומר, מי אמר את המידע שבוי? הלקוח? הלקוח אמר מידע שבוי? לא, הספק. הספק, נו, אז מה? לא, זאת אומרת, יש כל מיני מצבים שם. טוב, בוא תתקדם, זו השאלה. לא, השאלה היא כזאת, אם פעם, במקרה מסוים, הוא מרגיש, מתחיל, האימון מתחיל להתפגע, נפגע האימון במקרה מסוים. אוקיי. במקרה מסוים. עכשיו, איך הוא יכול לבנות את האימון מחדש? שבאמת הוא... אבל הנה, עשית מניפולציה. מה זאת אומרת? אתה אמרת, נפגע האימון לבנות אותו מחדש. אבל זה לא שחור ולבן, זה לא התבטל האימון לגמרי, עכשיו צריך לבנות אותו מחדש לגמרי. לא נחלש האימון, לחזק את האימון. זה הכל. לא, כי בלב שלו אומר, תשמע, אני לא סופר, כי אני מאמין לו, אבל ברגע שהיה... אתה שמעת מה אמרתי? שנייה. אבל לפחות תציג את הדברים נכון, זה לא איך לבנות את האמון מחדש, זה איך לחזק את האמון, זה לא בניתי את האמון מחדש, עכשיו יש אמון. זה לא בדבר, האמון מתחזק, נבנה, נחלש. תחזיר את האמון כמו שהיה בתחילה. אז מה יגרום לאמון לחזור מתחילה? או שהזמן יעשה את שלו, שפשוט, אתה יודע, עוד פעם זה יעבוד, אז הוא פשוט ישכח את מה שהיה בעבר, כמו הרבה דברים שאתה שוכח שלא יכולת. דוגמה, שהיית ילד, יכולת להגיע לארון למעלה? לא, נכון, ואם הוא אומר לך תביא משהו מהארון למעלה, לא לך אמון שאתה יכול לעשות כזה דבר. אז איך עכשיו שאתה רוצה להביא משהו מלמעלה יש לך אמון שאתה יכול? כי שכחת שלא יכולת, נכון? אומרת, אתה משהו שלא יכולת, לא לך אמון שאתה יכול, בגלל שעשית את זה הרבה פעמים, עכשיו אתה מאמין שאתה יכול, נכון? אותו דבר, זאת אומרת, לא יצור תורדת שזה ימשיך לעבוד עם אותו ספר, הכל יעבוד טוב, הוא ישכח את מה שהיה, וזהו. נכון? זה עד כאן ברור? כן. יפה. עכשיו זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שהספק יגלה אמפתיה, יתנצל, בלה בלה בלה, יפצה אותו במשהו, כדי להוכיח לו שהוא לא ניסה לרמות אותו, כל מיני דברים כאלה. זהו. יש מצב גם נגיד עם הזמן, אז בגלל הטובות שמתווספים. זה מה שאמרתי לך לפני שנייה, זאת הייתה התשובה הראשונה. אני נתתי לך דוגמה. תקשיב, הרי מדובר פה על אמונה בסופו של דבר. אם עכשיו נגיד אני אזרוק קוביה. לא, זה שוכיח אמרת. לא, אמרת לי שוכיח. אני התכוונתי, לא שוכיח, הוא לא שוכח את זה, אבל הוא דן... לא כשהוא שוכח. הוא זוכר את המקרה, רק דן אותו כבר לזכות זכות עכשיו. גם יכול להיות. תקשיב, נגיד שאתה תיקח קוביה ותזרוק אותה, ומה, איזה מספר יצא? איזה מספר יצא? איזה מספר משלם? מ-1 עד 6. אחד מהמספרים כאן. תבחר מספר, איזה מספר יצא? 6. יפה, עכשיו נגיד שתזרוק אותה עוד פעם, 6, 6, 6, 6, 6, 6. ועכשיו תזרוק אותה, אתה תתפלא פעם 100, תשצא 6, אתה תתפלא? לא. לא. ואז אתה כבר יהיה לך אמון שיצא 6, נכון? ואם, אחר כך פתאום יצא 2. פתאום אתה תאבד אמון ב-6, נכון? אבל עדיין לא כל כך, תגיד, אולי לא ראיתי, לא יודע, 6. עדיין אתה תאמר על 6. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. שכחת את זה.